היום אני רוצה לדבר על פתקים דביקים. הנה יש לנו פה פתקים דביקים, בואו נדביק פה אחד. יופי, מקווה שזה לא ייפול. אז פתקים, לא נפל עדיין, יופי. פתקים דביקים זה משהו שמזמן כבר אני רוצה להכניס לסרטוטים, וסוף סוף מצאתי גם את הזמן לזה. האמת היא שבתוך הסרטוט זה לא פתק דביק, אלא פתק עם נעץ, אבל לעצמי עשיתי הנחה היום. אז בואו אולי קודם כל נראה איך הדבר הזה נראה בתוך המדידה. יש לנו פה חדר אמבטיה, עם הרבה פרטים, כרגיל, ופה בצד ימין למעלה יש איזה אזור שהיה לי לא ברור ורציתי לכתוב עליו הערה ספציפית. כמו שאתם רואים בתמונה, זה מעל מכונת הכביסה, מעל אזור ארון מכונת הכביסה, חלק עם קרמיקה, חלק בלי קרמיקה, ומשיחה עם הקבלן הבנתי שהולכת להיות שם הנמכת גבס, כלומר על כל החלל יש הנמכת גבס, אבל שם עדיין לא ברור איך זה הולך להיות. ורציתי לתקשר לנגר את הנקודה הזאת שאנחנו עדיין לא יודעים מה יהיה פה, תדבר עם הקבלן ותסגרו את זה בהמשך. אז כמו שאתם מכירים, בקובץ האקסל, קובץ ההערות של האקסל, יש לנו שורה לכל פריט נגרות. איפה הפתק נפל? טוב. בסרטוט זה עם נעץ, לא ייפול. איפה היינו? כן. יש לנו שורה לכל פריט נגרות בקובץ האקסל, נון 1, נון 2 וכן הלאה, כמה שצריך, ומה שחדש עכשיו זה שגם יש לנו 3 עמודות. 1, 2, 3, אחת לכל פתק. באמת בתקווה, כמו שאמרתי, ש3 פתקים זה די ויותר, 3 הערות זה די ויותר לסרטוט אחד. וכך במפגש בין השורה של נון 1 לעמודה של פתק מספר 1, מה שכתוב בשדה הזה רלוונטי כמובן לפתק מספר 1 בתוך הסרטוט, נון 1. עוד יתרון שיש לפתקים האלה בסרטוטים זה שזה נותן לכם אינדיקציה, וואלה, ערן רצה להגיד לי פה משהו, בואו נראה, בואו נלך לקובץ ההערות, נראה מה הוא רצה לספר לנו. עכשיו אני ממליץ תמיד לפתוח את קובץ ההערות, אבל זה דגש נוסף. זהו, בתקווה שיהיה לנו כמה שפחות הערות, מדידות כמה שיותר פשוטות, לא תמיד זה ככה. איפה הפתק הזה? הנה, זהו, זה המקום.